עורך הדין אסף וייס, שהוא מנכ"ל עמותת יוניסטרים, שלום. בוקר טוב, אלכסנדרה. טוב, אז בעצם אנחנו אומרים, נדחקתם לשוליים, למרות שיש יותר ויותר אנשים שמגיעים למצב של עוני, אובדן הכנסות, אובדן אמצעים, וגם אנשים רבים שמצטרפים למעגל הזה שלא יהיו חלק ממנו אף פעם. אז תיארת את זה באמת במדויק. המגזר השלישי מצד אחד הוא גם האחרון בשרשרת המזון הכלכליסט, זאת אומרת, אנחנו חיים אך ורק בעיקר מתרומות ומהפילנטרופיה, שהיא גם עולמית וגם מקומית, הדבר הזה נפגע. ומצד שני, גם אין לנו את האפשרות באמת בסופו של דבר לבוא כמו עסק עסקי, לא ולהגיד, אנחנו אין לנו שורת רווח, אז אנחנו סוגרים את הפעילות שלנו, ואנחנו בעצם כן, מתוך שיקולים ערכיים, על אף ההקשיים התקציביים שלנו, אנחנו מחויבים בעצם להמשיך ולפעול, וחשוב לציין גם שבעבר לפעילות הזאת, גם אנחנו ביוניסטרים העברנו את כל הפעילות שלנו לאונליין, אנחנו מפעילים היום 3,500 חניכים בכל רחבי הארץ. לפעמים כשאנשים שומעים עמותות, אז הם מדמיינים איזשהו משהו קטן כזה של כמה חבר'ה שעושים דברים טובים, רק ניתן איזשהו סדר גודל של שיבינו, אנחנו ביוניסטרים מעסיקים 125 עובדים, זה לא איזשהו משהו קטן, בסופו של דבר היכולת שלנו להוציא גם 125 משכורות, וזה משהו מאוד תגיד. משמעות. אסף, בעצם אנחנו יודעים שהרי הבטיחו כסף, הבטיחו עוד תקצוב, כי אנחנו יודעים שהכסף מתורמים צומצה משמעותית ופחת. מישהו דיבר איתכם על הכסף הזה? אז באמת פורסם שהממשלה מתכוונת לתת קרן מענקים של 200 מיליון שקל, פרסום שפורסם כבר לפני מספר שבועות, אחד היום עוד לא שמענו מה הקריטריונים בכלל לקבלת המענקים האלה, זה איזשהו משהו שצריך לזכור גם בישראל, עובדות יותר מ-10,000 עמותות. הסכום הזה שאולי נשמע גבוה, אבל כשמחלקים אותו באמת בתוך כל המגזר השלישי הוא טיפה בים, זה רק איזושהי התחלה מבורכת, אבל זה לא זה. בימים האחרונים גם פורסם על מתן פטור של מארנונה לשלושה חודשים, שזה גם עוד איזשהו צעד מבורך, אבל זה לא מספיק. צריך להגדיל באמת את העניין של ההטבות של המס, גם כדי להגדיל תרומות אלינו. יש המון המון התקשרויות שלנו עם הממשלה שאנחנו זקוקים היום לקבל את הכספים בעקבותם, אז תשלום ידי של הדברים האלה, כמובן הגדלת קרן המענקים שדיברתי עליה, בסכום שהוא אפילו פי 4-5, זה איזשהו משהו מאוד משמעותי עבורנו, וחשוב לציין, אנחנו כבר מרגישים כמובן את המשבר כמו כל המשק, אנחנו גם ביוניסטרים כבר קיבלנו הודעות מתומכים ומתורמים, שהם לא יוכלו לעמוד בהתחייבויות שלהם שכבר ניתנו, כלומר, אנחנו כבר רוצינו פעילות לפועל, וכבר היום אנחנו יודעים שאנחנו לא מקבל בגינה את התרומה שהייתה אמורה לממן אותה, וזה משהו שמאוד מאוד משמעותי. אז ההתערבות המיידית קריטית. טוב, אסף, נקווה שמשהו ישתנה, כי הפעילות הזאת מאוד חשובה, כמו שאמרנו, יש יותר ויותר אנשים שזקוקים לעזרה של החבר'ה של עמותות נוספות. תודה שדיברת איתנו. תודה לכם.